היום אנחנו נפתח בטקסט של רבי אברהם אבולעפיה, והוא אומר כך: כל משכיל אשר רוח אלוהים בו, מחויב מצד התורה התמימה ומצד שפע אמיתת החוכמה, לחקור ולדרוש איזה דבר הוא המביאו לידי הנעת זיו השכינה, ולחיות עדי עד לחיי העולם הבא. ואיזה דבר הוא המונעו מזה. להסתכל ולעיין בעצמו, באיזה כוח מכוחותיו ובאיזה רוח מרוחותיו יכול להשיג זה. רבי אברהם אבולעפיה קורא לנו להתבוננות פנימית וחקירה עצמית, לבדוק, לדרוש, לחקור, מה מקרב אותנו לעצמי אמיתי ומה מרחיק אותנו מן ההוויה. מדובר בעבודה פנימית שיש לעשות אותה ולבדוק, הוא אומר, באיזה כוח עליי להיעזר כדי להשיג זאת. בגוף הפיזי יש לנו איברים, ולאיברים יש כוחות, לכל איבר יש פוטנציאל, יש תכלית, יש תפקיד. יש את כוח הלב, כוח לגדול דרך אהבה והתמרה של רגשות. יש את כוח המוח, שהוא כוח השכל, החוכמה להאיר בנו. כוח הפה, הדיבור, ההשפעה, כוח הלשון, כוח המילה. כוח האוזניים להקשבה, חוצה, פנימה, להנחיה פנימית, לאינטואיציה, למורה פנימי, לרוח הקודש. וכמובן גם איברים פנימיים, כוח הקיבה, להקל, לאבד. אז יש הרבה כוחות, ראייה, כוח הרגליים להוליך אותנו, כוח של רגל ימין, כוח של רגל שמאל, כוח הידיים, לפעול, לעשות, שלוחות של הלב. אז איזה כוח, איזה כוח. ויש רוח, רוחות. יש את רוח אלוהים חיים, ויש רוח מרוח, הרוח שנמשכת מהרוח הגדולה. וגם האותיות שאנחנו מדברים, הן רוכבות על גבי הרוח, על גבי האוויר. הן נחקקות ונחצבות ברוח. אז האותיות והדיבור שלנו מהרוח. ויש גם דיבור שהוא ברוח, לפני שאנחנו מוציאים אותו בכלל מהפה, והוא עדיין נמצא במחשבה. אז כל אלה גם רוחות. זה באיזה רוח מרוחותיו יכול להשיג את זה. וכל אדם שרוצה להגיע, עליו לעשות את העבודה החקירתית הזו. ללמוד את עצמו, לחקור את עצמו, להתבונן בתוכו.